ערב טוב לכולם, ערב טוב. אנחנו נדבר היום על פרשת ניצבים וילך, זה הולך ביחד, נקרא את זה ביחד בשבת, וראוי לדבר על שניהם ביחד, כי הנושא הוא אותו נושא פחות או יותר. אני חזרתי אתמול מפנמה, היה לי שם שבתון של מיום חמישי עד אתמול, יום ראשון. היה מאוד נחמד, טוב לראות תמיד מאות בחורים ובחורות צעירים כמו בארץ, בסגנון של הארץ, מתחזקים. הרבה מהקהילה הסורית חלבית שם, וגם מעורב עם הרבה אשכנזים שם וקצת מרוקאים וכל מיני, עוד כמה יש שם. 12,000 יהודים בכל פנמה, 3 מיליון פנמים, 12 מיליון יהודים, השם ברך אותם בכל, ברוך השם. 12,000 סך הכל, זהו. אבל מה, בנו לעצמם בתי כנסת יפים, והם כולם מתפללים ביחד, ומאות אנשים בכל מניין, וכל בית כנסת יש לו כמה קומות. זה זכות שהרב, הרב הראשי שהיה שם לפני פטירתו, הרב ציון לוי, זצ"ל, שהוא היה מבורת יוסף, למד יחד עם הרב עובדיה ועם הרב בן ציון אבא שאול, ועוד כמה רבנים גדולים, כולם, זה דור של ברכה, יצא ממנו, אחד מהתלמידים של פורת יוסף יצא כוכב בעולם התורה. שמה זה דוגמה למשל לרב של קהילה שהשליט בקהילה הזאת יד רמה, שלט בה ביד רמה, הנהיג הנהגות, כיבדו אותו, כולם עצובים על פטירתו, אין מחלוקות לגביו, זה דבר מדהים. ורק אחוז אחד של התבוללות יש שם, רק אחוז אחד, שזה נדיר. כל מקום שאתה הולך, 30%, 40%, 60%, 70%, 80% התבוללות, אחוז אחד. וגם מי שהתבולל נפלט מן הקהילה, לא יכול להישאר בקהילה, לא יכול לגור שם, לא יכול לבוא לבית הכנסת, מגלים אותו מהקהילה, הולך לגור במקום אחר. זה דבר נדיר שרב יצליח לעשות כזה דבר, חוץ מלהקים בתי כנסיות ובתי מדרשיות וכולי, ברוך השם. טוב, היה שבתון מוצלח ברוך השם, הכרתי שם הרבה אנשים יפים ונחמדים ונפלאים ובעלי לב טוב, נהנו מכל רגע של דברי תורה, גם בעברית גם באנגלית, הרבה דוברי עברית שם יש שלמדו עברית, מעניין. טוב, זה כבר היסטוריה. אנחנו עכשיו שבוע לפני יום הדין, הזמן קצר והמלאכה מרובה. כל שנה לפני ראש השנה יוצא לנו לקרוא את פרשת ניצבים, ולא בכדי, ככה זה מתוכנן. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, כל איש מישראל, טפיכם, נשיכם וגרך וכולי. אז הפשט הפשוט, משה נותן את נאום חייו ביום פטירתו, זין באדר. משה נולד בזין באדר, נפטר בזין באדר. זאת אומרת היום, עכשיו שמשה מדבר את הנאום הזה, אתם ניצבים, זה זין באדר. באותו יום משה הספיק לתת נאומים, להיפרד מכל עם ישראל, ללכת מאוהל לאוהל, משבט לשבט, לכתוב 13 ספרי תורה, מה שלוקח מינימום שנה לסופר, סופר זריז, מינימום שנה כל ספר תורה, 13 ספרי תורה, ועוד נאומים, ועוד שלום, וכל זה, ועוד סמך את ידיו על יהושע וכו', כל זה ביום אחד, כמובן בדרך נס. אם היה צריך לשבת עכשיו ולכתוב אחת, עוד שנייה, עוד שלישית וכו', היה לוקח לו שנים רבות. שם ספר ביד כל שבט וספר אחד בארון, שאם יפלו טעויות או סתירות וכו', ידעו תמיד איפה להשוות לספר המקורי. ואכן היהדות היא היחידה מתוך 80,000 דתות וכתות שהספר העיקרי שלהם נשמר כמו שהוא. תדעו לכם, זה דבר מאוד מעניין. כל הדתות יש להם הרבה גרסאות. למשל, הברית החדשה מעל 200,000 גרסאות שונות. הקוראן מאות גרסאות שונות. והתורה שלנו גרסה אחת, המסורה לא השתנתה. לפי המסורת בידינו ממשה רבנו עד היום, לא איבדנו לעולם את המסורה. יודעים בדיוק מה הגרסה המקורית של התורה בכל העולם. זה מדהים. אף על פי שאת התורה שלנו כל העולם רדף. לא נתנו ליהודים ללמוד תורה, לכתוב תורה, לחיות על פי התורה, עינו אותנו בכל דור ודור. והנה אנחנו נשמרנו בצורה המקורית, והם שהיה להם חופש
יידרדרו לאלפים או למאות אלפים של גרסאות. זה פלא פלאים. אז הסוד שבדבר, אתם כולכם ניצבים היום, כן, הכוונה ראש השנה, יום הדין, כולם עומדים לדין, עשירים, עניים, מבוגרים, צעירים, גברים, נשים, כולם עומדים לדין, גויים, כל העולם כולו, כולם עוברים לפניו כבני מרון. אז באמת, רש"י כותב, בגמרא כתוב פרנס לפי דורו. פרנס זה אחד שממונה על הציבור. זה גמרא במסכת ערכים י' ז'. כל דור והדור זוכה למנהיגים הראויים לו. אם האנשים בסדר, צדיקים, אוהבי תורה, שומרי שבת, לומדי תורה, בעלי צדקה, ישרים, אמיתיים, מזווגים להם מנהיגים כמותם. יד רמה, אוהבי תורה, בעלי צדקה, אנשי אמת. כולם חושבים שזה הפוך. אם יש מנהיג שהוא איש אמת, אז ממילא התלמידים שלו הולכים בעקבותיו. זה, גם זה נכון. זה מנהיג משפיע גם על הקהילה, ודאי. אבל אם הקהילה לא ראויה למנהיג ראוי, לא מקבלים מנהיג ראוי. מקבלים לפי מעשיהם. כמו שכתוב בגמרא במסכת סוטה עמוד ב', מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו, זה לא רק אישה בחתונה, כמו שכולם חושבים. מאז שנברא העולם, שאלה מטרונית האחת בגמרא את החכמים, מה עושה הקדוש ברוך הוא? ענו לה, מאז שנברא העולם, הקדוש ברוך הוא יושב ומזווג זיווגים. והיא צחקה, מה זה מזווג זיווגים? תבין, יש לי 1,000 עבדים ו-1,000 שפחות, ושנייה אני עושה ביניהם תוות, שבוע תראה איך כולם משודחים. חזר אליה הרב אחרי שבוע, זה עם פנס בעין, זה קרטו לו את הראש, זה הרגל שלו שבורה, זה... כל אחד מרות ושרות. אמרה לו, עכשיו אני מבינה מה אמרת. כשבא אנחנו מזווק זיווגים, זה לא מה שנראה, יפה עם יפה, עשיר עם עשירה, טיפש עם טיפשה, זה לא בדיוק עובד ככה, כן? צריך לדעת שורש נשמות כדי להתאים אנשים. יש המון אנשים בעולם שמתחתנים עם אישה או עם בעל שהם לא הזיווג האמיתי שלהם. ואפילו אם מביאים ילדים לעולם, זה לא על פי רצון השם. למה? הם התחתנו מתאווה חומרית. שומעים? שון הכיר את יפית בבר, שם לה משהו במשקה, התעוררה בבוקר וראתה מה קרה שם, ואיכשהו התחתנו בסוף. זה זיווג משמיים? איזה זוג נהיו שיקורים בבר ואחרי זה החליטו להיות חברים ובסוף מתחתנים, זה זיווג משמיים? אני תמיד אומר את הבדיחה, אבותינו הכירו את נשותיהם בבאר ואנחנו מכירים את נשותינו בבר. זה אותו דבר, באר ובר, אותם אותיות, רק הניקוד קצת שונה. שומעים? בכל אופן, ככה, נשמעו טוב. אז אומרים, למה נשמחה פרשת ניצבים לקללות של כי תבוא? הרי כי תבוא 98 קללות. יש אנשים אומרים, הרב מדבר קשוח, מפחיד. תשלחו אותם לפרשת כי תבוא, שיקראו כמה קללות יש שם, ועל מה? על איזה דברים? קללות נוראיות. לפי ששמעו ישראל 100 קללות חסר 2, הכוונה 98 קללות, חוץ ממתת שבתורת כהנים, חוץ מ-49 קללות שבפרשת בחוקותיי בספר ויקרא, זה נקרא תורת כהנים. למה קוראים לספר ויקרא תורת כהנים? כי כל כולו מדבר על קורבנות, כהנים וכו', כל הספר. ספר ויקרא זה חודש ימים סך הכל. ספר בראשית 2,200 שנה. ספר ויקרא חודש. ספר דברים 37 יום. חודש האחרון של חייו של משה. הוריקו פניהם, הפנים של בני ישראל הוריקו, נהיו ירוקים מרוב פחד ששמעו את הקללות. התחילו לומר, מי יוכל לעמוד באלו? מי יכול להחזיק מעמד? איך אומרים? אמרו למשה רבנו, כבוד הרב, אתה פנאט, אתה מפחיד, הרקת אותנו, דבר רגוע, ספר בדיחות, דרכיה דרכי נועם, בנועם. למה הקדוש ברוך הוא נתן כל כך הרבה קללות בתורה ועונשים? למה? לא יכל לכתוב תורה בלי עונשים, בלי
בלי הפחדות, רק דברים נעימים, כולם שמחים. אם ככה השם היה עושה, לא היה יהודי אחד נשאר בעולם היום. שומעים? אחד לא היה נשאר. כי דרך האדם לחפש תענוגות ותפנוקים. ברגע שהוא יודע שלתפנוקים האלה יש מחיר כבד, הוא פורש מהם. כל עוד אין על זה מחיר, או שלא מגלים לו את המחיר, הוא לעולם לא יעזוב את התענוגות, את התפנוקים ואת עולם הבלוף. לעולם. וכל מי שאומר לכם אחרת, שקרן, אני מכחיש אותו. תביאו אותו אליי. אני אוכיח לכם שמה שהוא אומר הכל בלוף. איך אני כל כך בטוח? אם זה היה דעתי, אז הייתי קצת חושש. מה? סוף כל סוף, זה דעה של אדם בשר ודם. אבל זה דעתו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הביא אותם, והביא אותם לכאן, ומשה נתן להם נאום על פי השם, כל הנאום, הפחדות ועונשים. תקראו, תכף אני אקרא לכם מילה במילה. זה מה שמשה עשה, חודש לפני פטירתו. נתן להם באבי אביהם. מישהו העיז לומר לו, אתה מפחיד? הוריקו פניהם. פרחה נשמתה מרוב פחד. ואז משה ראה ככה, התחיל קצת לנחם אותם. התוכחות והכללות אכן באו להרתיע. אז יש כאן שאלה באמת. לכאורה זה סתירה מיני ובין. מה הפירוש? מצד אחד משה נתן להם נאום מלא בהפחדות ועונשים וכל הכללות שכתובות בתורה. איך אומרים? חיסל אותם. גמר עליהם. מיד פתאום התחיל לתת להם דברי פיוס. אז אתה הורס את מה שעשית. אם באת להפחיד אותם שירעדו מלהתעסק עם הקדוש ברוך הוא ולעשות עבירות, אז אדרבה, תגמור את הנאום בפצצה אטומית, שכבר מאות שנים אף אחד לא יעיז לצייץ. מה אתה מתרקח בסוף? מבינים את השאלה או לא? אתה מצד אחד בונה, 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 בסוף אתה בועט? מילית את הדלי, אתה בועט בו בסוף? בנית בניין, אתה מוריד אותו בסוף? למה לא אמרו 98 כללות בגמרא? למה היו צריכים להגיד 100 פחות 2? חשבתם על זה פעם? כמו שכתוב, לא כתוב למת את מלאכות, כתוב בגמרא במסכת שבת, פרק שביעי, 40 חסר אחת. למה צריכים לדבר בלשון כזאת? זה פחות זה. תגיד את המספר וזהו. למה 40 פחות אחת? כי באמת היה 40. גמרא שם מסבירה. למה פה 100 פחות 2? תגיד 98. צח, זה 98 בגימטריה. אלא מה יפחיד את כולם? השתיים האלה שהם לא ברשימה. יש שתי כללות שלא היו ברשימה של ה-98 כללות. שומעים? מה? בסוף כתוב גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה הזאת. חוץ מה-98 כללות ברורות שמשה ציין כל אות ואות, פירט להם את כל הכללות, הוא אמר להם בסוף עוד שניים כלליות, גם מחלות ומכות. אז מחלות ומכות, זה יכול להיות מיליון סוגי מחלות. הנה, היום יש בדור הזה סרטן, כל מיני מחלות שלא היה בזמנם. לא היה סרטן לפני 3,000 שנה. זה מחלות חדשות, שחפת, קדחת, זה מחלות של 100 שנה. כתוב, זה עוד כתוב בתורה, שחפת ואת הקדחת. מדיבות עיניים, מוציאות את הנפש וכו'. זה כתוב בפרשת בחוקותיי. אומר גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה הזאת, ממחלות וממכות הנוראיות האלה שלא פורטו, הם נבהלו יותר ממה שפורט. מה שפורט אנחנו כבר יודעים, מהלא נודע אנחנו פוחדים יותר. לפעמים אם בן אדם אומר לך, אתה התעסקת איתי, איזה עבריין. אומר לך, בגלל שאתה התעסקת איתי, אני אפוצץ לך את המכונית. את תראה, תבוא באיזה בוקר ותראה המכונית שלך עולה באש. אז מצד אחד אתה מצטער על הלך 20,000 דולר. מצד שני יש לך הקלה, כי העבריין הזה יכול גם לחסל אותך. אם הוא לא היה אומר לך, אני הולך לשרוף לך את האוטו, היה אומר לך, אתה תראה עוד מה אני אעשה לך על מה שאתה עשית. לא היית יושן חודש מרוב פחד. כל רגע מסתובב, כל בן אדם שהולך ברחוב, היית מת מפחד.
ברגע שאמר לך, אני את האוטו שלך יפוצץ, אמרת, השתבח שמו, איזה מזל, יצאתי בזול. נכון או לא? אותו דבר פה. מהשניים הלא נודעים, הם פחדו הכי הרבה. אז בעצם היו כאן 100 כללות, רק 98 מפורטים. אחת מהשני מכות האלה, שאומרים במכה, שמחלה אשר לא כתובה, אנחנו יודעים מה זה מחלה. מחלות בגוף, מחלות נפש. מה זה מכות? מה זה מכות? מכה זה מילה כללית. מה, מכה זה שברת עצם? תאונת דרכים? מה זה מכה? נפלת מבניין, נשברו לך הרגליים? מה זה מכות? בתורה שבעל פה פורט, מיתת הצדיקים. שהצדיקים יצטרכו ללכת כפרה על הדור. מזה הם פחדו מאוד. אם הצדיקים ימותו. כן, זה מכות. אבל השאלה שלנו בכל זאת, עם כל הכבוד להם וכל מעמדם הרם, אדם שעכשיו שמע 98 כללות מפורטות על עצמו, זה מה שמפריע לו עכשיו מיתת הצדיקים? מצבו אנוש. הדבר האחרון שיכול כרגע להתפנות אליו זה אם נפטר איזה צדיק. מילא, אדם שטוב לו, הכל בסדר, ונפטר גדול הדור, בסדר, אז הוא כואב לו מאוד הלב. מה, איבדנו צדיק. אבל אדם שהוא שקוע בצרות, אדם לא עלינו, יש לו את המחלה, מחובר למכשירים, ילד שלו אחד עבוד, אחד ככה, לא יודע מה, יש לו תביעות משפטיות, לא יודע מה, החיים שלו גהני גהנום. נפטר עכשיו איזה צדיק, זה בראש שלו עכשיו בינינו, בוא נהיה אמיתיים. כל הכבוד לצדיק. הראש שלו עכשיו בצרות שלו. המלבי מסביר, והיה בשומעו את דברי העלה הזאת, מה זה עלה? לא עלה של המשטרה, שמרביצים איתה לחרדים בהפגנות. העלה זה כללה. והתברך בלבבו. יש אנשים לב של אבן, מדברים לקיר. עכשיו בכל הנסיעה הזאת שהיה לי בפנמה, הכרתי בערך מעל 1,000 איש בשבתון הזה. מעל 1,000 פרצופים ראיתי שם. אחד, כולם היו אנשים נחמדים. כולם חביבים, נחמדים, סחבקים, איך אומרים. אחד, אבן. אבן, למה? משכיל. חושב שהוא בן אדם חשוב, בגלל שהוא משכיל. שאר האנשים גם משכילים, אבל מה שבאמת מייחד אותם זה אולי ההצלחה בעסקים שלהם. חסר אנשים לא משכילים שהצליחו בעסקים ועשו מיליונים. אבל הוא מרגיש שהוא מיוחד בגלל שיש לו תוארים. זה היחיד שדיבר בצורה לא מכובדת. כל שאר אנשים מאוד עדיני נפש, נחמדים. טוב, אין 100% מושלם, זה ברור. אבל על האחד הזה מדובר פה בתורה, על כאלה אנשים, מעלי איגו, יש להם אגו גבוה, חושבים שהם הבלבטים של העולם, תשמעו טוב, והתברך בלבבו. מה זה התברך בלבבו? אתה לא מזיז לי עם המוסר שלך. לאמור, שלום יהיה לי. אני לא מאמין במה שהוא אומר, הדרשן. הוא לא מפחיד אותי. ורבצה בו כל העלה הזאת הכתובה בספר הזה. מי שחושב שהוא גבר וחכם ללכת נגד השם, בבקשה. הוא הראשון שיפגע. ככה כתוב. תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. בן אדם שמע עכשיו ממשה רבנו, לא ממני. משה רבנו. אדם עכשיו עמד, כמה שיהיה עז פנים, כמה שיהיה גפתן, כמה שיהיה רשע מרושע. עכשיו עומד מולו משה רבנו, שהוא בעצמו שמע שהוא דיבר עם הקדוש ברוך הוא פנים בפנים בהר סיני. השם ענה לו, משה דיבר ואלוקים יעננו בקול, כתוב. בן אדם ששמע את משה מדבר עם השם, תגיד שהוא גפתן, תגיד שהוא חצוף, תגיד שאני לא יודע מה. איך אחרי ששמע 98 כאלה כללות הוא יגיד שלום יהיה לי? לא עליי מדובר. איך ייתכן כזה דבר? איך ייתכן כזה דבר?
איי, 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 איי. שומעים? הרמלבים כותב ככה, תשמעו, בפסוק כתוב, פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. מי שהשורש שלו, היסוד שלו, הוא פורה ראש ולענה, כל היסוד שלו רקוב. לא אכפת לו גם שהצדיקים ימותו, אבל מי שהשורש שלו קדוש, כואב לו מאוד שהצדיקים מתים. מאוד כואב לו. ראינו אנחנו עכשיו שהרב עובדיה נפטר לפני שנה ומשהו, אפילו הרבה חילונים לקחו חופש מהעבודה, הפסיקו הכל ונסעו ללוויה. ולכאורה תשאל את עצמך, מלא כל החרדים, אני מבין, הם למדו בספרים שלו יום יום. מה בדיוק לחילוני הזה עכשיו שעלה לאוטובוס ונסע לירושלים ועמד 5 שעות בכניסה לירושלים בטראפיק? מראה לך על בן אדם, אפילו שהוא עושה עבירות, לפעמים השורש שלו בסדר, רק צריך לבסט אותו נכון. לפעמים בן אדם כל השורש שלו רקוב, כל השורש שלו מהיסוד שלו רקוב. אז משה שראה ככה שאנשים התחילו ללחץ, התחיל משה לפייסם, להרגיע אותם. מה אמר להם? כולכם כרגע חיים עדיין, ניצבים כולכם היום. מה? מי הרב הכי גדול? עד אחד ששואב מים. משמע שלשאוב מים זה היה מלאכה בזויה. כל אחד יכול לשאוב מים, מה יש בזה? להביא מים מהבאר. הרב מקודם, הוא אמר משהו, זה מה זאת אומרת מי חוצה בצלך עד שואב ממך? הוא לא אמר את התשובה. הנה אני, על זה בדיוק מדבר. התורה אומרת, כל סוגי האנשים, מהגבוה ביותר עד הנמוך ביותר, שומעים? ברגע שכולכם באחדות, כולכם מאוחדים, אין לכם מה לחשוש, תדעו לכם. האחדות תציל אתכם מכל הכללות האלה. בזמן שישראל עושים חבורה אחת, אפילו עבודה זרה ביניהם, שעבודה זרה זה עונש מוות, ואין לו חלק לעולם הבא, עבודה זרה זה עבירה יותר חמורה מרצח, אפילו עבודה זרה ביניהם, אין מידת הדין פוגעת בהם. כאילו שיש להם שריון שמגן עליהם. זה כתוב במדרש תנחומה בפרשת שופטים. שמה גם כתוב, אתם ניצבים, על אתם ניצבים בתנחומה, מתי, כשתהיה אגודה אחת, היום כולכם לפני השם אלוקיכם. שומעים? מה גורם לכל הצרות שיש לנו היום? כל בית שני לא עלינו סרטן. כל בית שני, עוד מעט כבר לצערנו הרב, זה כמעט בכל בית גירושין. ילדים נרקומנים, מסוממים, פשע ברחובות, רקנות, כל ילד שני עם כל הגוף קעקועים. נורא מה שקורה, מה גרם לכל זה? ערבים חנקו אותנו מכל הכיוונים, מבינינו, מתוכנו. כל אוטובוס שאתה עולה יושב שם לפחות מחבל אחד. אתה הולך ברחוב, אין מציאות שתלך 10 דקות ולא תפגוש מחבל. חצי מהעם ערב רב שונא השם, שמאלנים אוהבי מחבלים. איך הגענו לכזה שפל? תשמעו מה התשובה. אומר ככה, העם היהודי אחרי שהשתחרר מהחלוקה השבטית, בהתחלה מחולקים לשבטים, הרי כתוב לא ניתנו לישראל ימים טובים כיום הכיפורים או כט"ו באב. אחד הסיבות שט"ו באב נחשב יום שמח מאוד, שהותרו שבטים להתחתן זה בזה. נגמרה החלוקה, אשכנזי, תימני, ספרדי, פרסי, סורי, גרמני, נגמרו החלוקה, כולם נהפכו לעם אחד. אז הייתה שמחה גדולה מאוד, והיום חזרנו לשבטים. היום יש יותר מ-12 שבטים. רק היום נשבר לי הלב 10 פעמים בשעה. זה כבר מקרה שלוקח יותר מחודשיים, אבל היום מה שקראתי ממש שבר לי את הלב, הוא החליש אותי. לא היה לי חשק לדבר היום אפילו בשיעור הראשון, גם עכשיו לא בסיעי. למה? מחליש אותך נפשית. על הבית ספר הזה שנקרא סמינר הישן, של בנות חרדיות, שמסרב לקבל 21 בנות אך ורק בגלל שהן ספרדיות. לא מדובר על בנות חילוניות, בנות חרדיות לכל דבר. בעילוי.
לא מקבלים אותם בגלל שהם ספרדיות. הממשלה התערבה וכפו על הסמינר לקבל את הבנות. אם לא תקבלו אותם, נסגור לכם את הבית ספר במסגרת החוק. ההנהלה התכופפה וקיבלה את הבנות. עכשיו שכבר קיבלתם את הבנות, שבו בשקט, חצופים. למה אתם ממשיכים לענות אותם? עיניתם אותם חודשיים, ביזיתם אותם, שפכתם את דמם בכל בראש חוצות. אתם רוצים לעשות אפליה בין אשכנזים לספרדים? בסדר, זה זכותכם, תעשו. את המחיר תשלמו בשמיים. אבל עכשיו שהבנות כבר נכנסו, אמרנו, הן כבר לומדות בבית ספר, לפחות עכשיו תשתוק. מה עשו להם? שמו אותם בחרם. לא מדברים איתם שאר התלמידות. למה? כי אבא שלה נולד אולי במרוקו, לא יודע איפה, בפרס או בסוריה. זה האבון של הילדה המסכנה הזאת, שהיא צדיקה וצנועה ושומרת שבת. לא מדברים איתם. היום עשו להם תרגיל. איך לא יישבר הלב, אני שואל אתכם. על מה יבוא משיח? אם הייתי יכול, הייתי שולח לו מברק, אין לך מה לבוא. לא מגיע לנו שתבוא. אל תבוא, לא כדאי שתבוא. לא מגיע. על הדבר הזה, העולם היה צריך להיחרב. על מה חרבה הארץ? על זה שביזו את הקדוש ברוך הוא בראש חוצות. יש רשימה שלמה של דברים שעשו. על מה חרבה ירושלים? על ששיחקו בכדור בשבת. ומה שקרה היום זה פי אלף יותר גרוע מלשחק כדור בשבת. פי אלף. תשמעו מה קרה שם היום. היום, בלי להגיד לבנות האלה, העבירו את הכיתה, את הלימודים, למקום אחר, בלי להגיד להם. הם באו לכיתה, המסכנות האלה, ראו שהכל ריק. בשיתוף פעולה עם ההנהלה של הרשעים האלו, שומעים? עם התלמידות וההורים הרשעים של התלמידים, כולם ביחד, והם קוראים לעצמם סמינר לתפארת. מי רוצה לחנך את הילדה שלו במקום כזה מתואב? מי? מי רוצה לחנך את הילדה שלו במקום כזה שיהודים שונאים יהודים אחרים בגלל שהשם שלהם קצת שונה? ומה שאני אומר לכם היום, כתב את זה רב אשכנזי. אני ממנו קראתי, הוא שלח את זה לכולם. אני יכול לקרוא לכם מילה במילה מה הוא כתב שם. גם בעברית, גם באנגלית. רב אשכנזי שאכפת לו מהשם, שהוא לא גזען. לא שאצל הספרדים אין גזענות לצערי הרב. גזענות קיימת בכל מקום. מה שאמת צריך להגיד עם כל הכיף שבדבר. ואם היה קורה כזה דבר בבית ספר ספרדי שהיו עושים לאשכנזיות, בדיוק את אותם מילים הייתי אומר. כי זה חובה של כל יהודי שפוחד קצת מהשם. קצת! קצת פוחד מהשם. לא הרבה, קצת. כזה נבלה נעשה בעם ישראל, איך לא יצחקו עלינו החילונים, אני שואל. איך חילוני ירצה להיות חרדי, כל העבודת קירוב שלנו בדקה יורדת לזבל? איך? אתם שומעים מה קורה? אתם שומעים מה קורה לנו בעם ישראל, השם ירחם. אז אומר לך, תשמעו טוב, תראו מה הוא כותב כאן. כל עוד העם היה מאוחד, ללא חצרות, חוגים שונים, ספרדים, אשכנזים, חסידים ומתנגדים, תימנים לחוד, אני יודע מה, פתאום עכשיו חבד זה כבר קבוצה בפני עצמה, ויש פתאום ברסלב בפני עצמם, וכל אחד אומר, אם אתה לא כמוני, אז אתה לא שווה כלום, זה רוצה שתהיה ספרדי, וזה רוצה שתהיה ליטאי, וזה רוצה שתהיה חסיד, וזה רוצה שתהיה סאטמר, שתהיה אנטי-ציוני, וזה רוצה להיות נטורי קרטה, והיהדות התפצלה לכתות ודתות וכו', לצערי הרב. אז זה מה שהביא עלינו את כל האסונות האלה שיש לנו. ולצערי הרב, האסונות האלה רק הולכים ומתגברים וימשיכו להתגבר. כמעיין המתגבר, לצערנו הרב. זה כתוב. צרות שהיו בבוקר, עוד לא התאוששת, כבר בערב יש צרה חדשה. היום כל שעה יש מכה חדשה. שומעים, אפילו אנשי המוסר, כל אחד הלך לכיוון אחר. שומעים, גם נוסחי התפילה שינו. הרי היה פעם נוסח אחד, נכון? פעם היה נוסח אחד, שאנשי הכנסת הגדולה כתבו את הנוסח, היה רק נוסח אחד, לא היה הבדלים. פתאום כל אחד הוסיף, גרה, שינה את הסדר, כל אחד רוצה להיות ייחודי. שומעים? כל אחד רוצה להיות ייחודי. ואז
זה לא ש... עוד פעם, זה לא שאין אנשים טובים. בכל מקום גם יש הרבה אנשים טובים. ניכרתי אין סוף חסידים, אנשים נפלאים ואוהבים כל יהודי, וגם הכרתי הרבה ליטאים כאלה, וגם ספרדים, וגם תימנים. בכל המקומות יש הרבה טוב גם. תפקידנו פה להעיר את מה שלא טוב, מה שצריך לתקן. לא באנו לכאן לתת לעצמנו שבחים. עם שבחים לאן נגיע? אם נשבח את עצמנו על הטוב. יש כאלה, הם בוחרים לדבר רק על הטוב. טוב, שידברו על הטוב. אם לדבר על מה שאנחנו טובים, אנחנו לא מתקדמים לאף מקום. תסתכל על זה, ויש תפילה, ויש זה, ויש הרבה חסד. ו... נכון, יש חסד, ויש תפילו, יש הכל. אבל אם לא נדבר על מה שרע אצלנו, מתי נתפטר מהרע הזה? מתי? כמה אנשים כבר שלחו לי במשך השנים, אין סוף אלפים של אימיילים, שכל המוסר הקשה הפך להם את כל החיים. זאת אומרת, זה ברור, חד וחלק, אם זה היה מוסר רך או בלי מוסר בכלל, שום דבר לא היה משתנה אצלם. רק מה שהשתנה אצל האנשים האלה, שהם פתאום הבינו שהם חיים בשקר, למרות שהם נקראים חרדים. למרות זאת, ואחד מהאנשים האלה זה שאחראי על כל המשלוחים שלי, חסיד סאטמר לשעבר. נמאס לו מהדת ומהיהדות. אח שלו ירד לגמרי מהדרך, נהיה כמו גוי גמור. גמור. והוא כבר היה חצי בנפילה, אבל המצפון שלו הפריע לו. הוא חיפש באינטרנט תשובות וגילה אותי. מזלו שאני מדבר אנגלית. לא מבין עברית, אסור להם ללמוד עברית. תוך כדי שהוא התחיל לשמוע שיעורים שלי, גם מוסר וגם הוכחות, פתאום הוא הבין שמה שהוא חשב על היהדות ומה שהיהדות זה בכלל שני דברים שונים לגמרי. יצר איתי קשר, חיזקתי אותו מאוד, ברוך השם, עד כדי כך שהוא אמר לי, אני עכשיו מתנדב לעשות לך את כל המשלוחים. כל יום איזה 8-10 חבילות, ארגזים, הוא בא מהבית שלי, מה שאנחנו אורזים, הוא בא, לוקח, נוסע לזה, לדואר, ל-UPS, מביא להם את הזה, עושה את התגיות, הכל, מטפל בהכל. אם לא, לא היה לי משלוחים, יש לי עכשיו ראש להתחיל עם משלוחים? השם שלח לכל דבר, שלח לי בן אדם. השם החליט שעכשיו נעשה קצת מהפכה בארץ, קצת הרבה, שלח לי צוות, אחד-אחד יותר יעלום מהשני. אחד-אחד, עושה סרטים, אנשים שמתמחים בפייסבוק, אנשים שמתמחים בפרסום, אנשים שמארגנים כנסים, שמש אישי, מסיע אותי רץ, מביא, מכניס את הדיסקים, מסדר את המצלמה, כל מה שאתה צריך, היה צריך בשביל זה עשרות אלפי דולרים, מזכורות. רואים שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל בניסי ניסים. בניסי ניסים. יש ארגונים שמש כדי לעשות את מה שאנחנו, הקבוצה שלנו עושה, הם צריכים 300 עובדים עם מזכורות בשביל לעשות מה שאנחנו עושים. ויש לנו בלי עין הרע ברכה נפלאה, גם פה, גם שם, גם באירופה, כל מדינה. הנה, עכשיו הגעתי לפנמה, השם שלח לי את הבן אדם הכי מתאים. בחור בן 23, אבל היית חושב, מי התייחס לאחד בן 23, ילד? עוד לא נשוי אפילו. הכל תלוי מאיפה הילד הזה. אם הוא בא ממשפחה חשובה ומיוחסת, כולם מסירים בפניו את הכובע. לא סתם ילד אלמוני, זה ילד ממשפחה חזקה מאוד שמה. איך שהוא ארגן את העניינים, כולם, איך אמרו, תפדל. שם אומרים תפדל. שומעים? הייתי גם בפלורידה, גם ילד, בן 20, אבל מהמשפחה הכי חשובה שם. הבנתם? השם יודע גם את מי לשלוח. מצד אחד ילד יש לו אנרגיות, אמביציות, רץ, עושה פליירים, תולה, מתקשר, שולח בפייסבוק. יבוא מבוגר, הוא לא יודע איך מדליקים פייסבוק. הוא לא יודע איך מביאים אנשים. הוא רוצה לעזור, אבל... זאת אומרת, אתה רואה את יד השם בכל צעד וצעד פה. אומר משה רבנו, כולכם רוצים להינצל מהכללות האלה? כלל הראשון פה זה אחדות. פרשת ניצבים תמיד היא בשבת שלפני ראש השנה, כמו שאמרתי, זה לא מקרה, כי הפרשה מדברת על תשובה. כתוב בפרשה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. קודם כל תשובה זה עד השם אלוקיך. לא רבע ולא חצי, עד הסוף. אתה דתי, אתה דתי עד הסוף, אל תעשה משחקים. עבד השם, עבד זה עבד. עבד לא אומר לבעל הבית שלו, חכה, אני עסוק עכשיו. אני היום עייף, היום אני לא מרגיש טוב, אין כזה דבר. או שאתה עבד השם, או שאתה עבד של התאוות. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו.
בתמורה לכך, יש כאלה אנשים מפיצים הרבה כזבים. אין דבר שמרגיז אותי יותר מהדבר הזה. אין. כשאני רואה אדם שמתיימר להיות חרדי או דרשן, שנותן דרשות של שקר ומסלף את כל האמת של התורה, כדי למצוא חן בעיני האנשים, אני אומר לכם, הדם שלי רותח, רותח. אני משתגע מזה שאני רואה את הדבר הזה, את כל הפוליטיקאים העלובים. בתורה כתוב מפורש, רחמים אצל הקדוש ברוך הוא מתחילים אך ורק אחרי שאדם עשה תשובה. כל מי שמלמד את העם אחרת, אוי לא מיום הדין לאותו שקרן, אוי לא מיום הדין. אין, לעולם לא היה ולעולם לא יהיה שהשם ירחם על בן אדם אם הוא לא עשה תשובה. אין כזה דבר. הגמרא אומרת, כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן יוותרו מאב, סטייקין יעשו ממנו. על החוצפה שהעיז להגיד השם יוותר לי, אל תדאג, השם רחמן הוא יוותר לי. בתורה כתוב, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, מה ההמשך? ושב השם אלוקיך את שבותיך וריחמך. מתי הרחמים מתחילים? רק אחרי ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. לפני זה בחיים לא ירחמים. ואני אגיד לכם גם למה. לא שהשם לא רחמן, בטח שהוא רחמן. רק הרחמים שלו והרחמים שלנו הם שונים. אבא שנותן עונש לבנו והבן מתחיל לפקוט, אז אבא כואב לו הלב. אז הוא מוותר לו על העונש. אוקיי, אוקיי, לך, לך, עזוב אותי, לך, בסדר, לך. למה אבא ויתר לו? בגלל שלאבא כאב הלב. כשהילד בכה, בעצם האבא בעצמו סבל מזה. אז האבא כאב לו הלב, אז כדי לרחם על עצמו, הוא ויתר לו. זה לא רק שריחם על הילד, הוא גם רחם על עצמו. תגיד אותו דבר הקדוש ברוך הוא. הרי כתוב שהקדוש ברוך הוא מעניש יהודי בכל צרתם לא צר. שיהודי צר לו, להשם צר בדיוק אותו דבר ויותר. אז השם חס על עצמו, הוא לא רוצה שיהיה לו צר. אז למה זה לא אותו דבר? התשובה היא, ברגע שהקדוש ברוך הוא כתב בתורה, שהוא משלם שכר לצדיקים ומעניש לרשעים, אם הקדוש ברוך הוא יוותר לרשעים וירחם עליהם ביום הדין ולא יעניש אותם, יבואו כל הצדיקים של כל הדורות ויגידו לקדוש ברוך הוא, אתה כותב בתורה שאתה אל האמת והצדק, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד, ואתה נותן לכל אחד לפי מעלליו, משלם לאדם לפי פרי מעלליו. איפה כל הפסוקים האלה? הכל היה שקר. רימית אותנו. מה? אנחנו לא רימינו, לא גנבנו, לא נאפנו, לא חיללנו שבת, למדנו תורה, ויתרנו על כל מיני תענוגות למען האמת, והם עשו מה שבא להם, ואנחנו והם יהיה לנו את אותו סוף? אז הכל היה רמאות. אז מה זה היהדות זה אמת? מה זה השם חותמו אמת? הכל היה שקר. גם אם השם רוצה, הוא לא יכול. הוא הגביל את עצמו, והיום שהוא נתן לך תורה, הוא נתן לך מסמך ביד. אם אני עכשיו רושם צ'ק ושמתי לך אותו ביד במדינת ישראל, גמרנו. אני לא אכבד את הצ'ק, הוצאה לפועל יבוא, ישברו לי את העצמות. נגמר הסיפור, אין חרטה. אני באמת לא נתתי לו את הצ'ק בלב שלם, אכפת לו להוצאה לפועל? אדוני, נתת צ'ק, חזר הצ'ק, deal with that. נגמר הסיפור. ברגע שאני חתמתי, הגבלתי את עצמי, זהו. בנושא הזה אני מוגבל, לא יכול עכשיו לקחת את זה חזרה, זהו, יש לו את המסמך ביד. ברגע שחתמתי ערבות למישהו, הגבלתי את עצמי. מובן מה אני אומר פה? לא. ברגע שנתתי למישהו את הקוד שלי לאימיילים ולזה, גמרנו, אני מוגבל. אני לא הבעל הבית היחיד. נהיה לך שותף. אתה יכול להתחרט אחר כך. ברגע שהתחתנת, נגמר, אתה מוגבל כבר. לא יכול לעשות מה שבא לך. חתמת על הכתובה. לזון אותה, לפרנס אותה, לתת לה את כל מה שצריך. אתה מוגבל. כל החיים זה מוגבלויות. ברגע שהשם נתן תורה באותה שנייה, הוא הגביל את עצמו באלפי נושאים. ואם השם כתב שהצדיקים יהיה להם סוף טוב ולרשעים סוף רע, לא ייתכן שיהיה דבר אחר. אך ורק עם תשובה אפשר לשנות. זהו. תשובה, יום כיפור, אדם צם ולא חזר בתשובה, לא הועיל לו כלום. כלום לא הועיל לו. קבל
שכר הזה שהוא צם, כן, אבל מבחינת תשובה, איזה תשובה? תשובה, חרטה, עזיבת החטא, מתבייש במעשיו, חרט שעשה אותם, וידוי כל יום, יום כיפור, ייסורים, צדקה, תפילה, זה תשובה. בלי הדברים האלה אין תשובה בכלל. ואם זה בן אדם לחברו, כל מה שמניתי לא עוזר. לא מספיק. תפחד, תתחרט, תתבייש, עד שתלום ויקבל מחילה מפורשת מאותו אדם, לא מחול לך. ואם האדם הזה צודק בדין, אתה גמור. תמצא איך לפייס אותו, חביבי. תמצא לפייס אותו. אני פעם סיפרתי את הסיפור על רבי, רבי בישיבה חרדית, שהעליב ילד. אמר לו, איזה שמן נהיית, אתה לא יכול להיכנס בדלת, וכולם צחקו. מאותו יום הילד הזה התחיל לדרדר נפשית. כעבור כך וכך שנים, הרבי הזה פגש ברחוב את אחד התלמידים שלו לשעבר. ספר לי, מה עם כל החבר'ה? זה התחתן, זה ככה, זה הוא, זה נסע לפה, זה באמריקה, זה נערב, זה... ופתאום הגיעו לאותו אחד, רק הוא מסכן, מדוכה, שוכב בבית, לא יוצא לשידוכים, לא עובד, לא לומד, לא מתפלל, לא כלום. בדיכאון עמוק. למה? כבוד הרב, לא נעים לי להגיד לך, אבל אני חושב שזה באותו יום שהלפת אותו, מאז הוא נשבר ו... מה? איך לא ידעתי מזה? איפה הוא גר? מהר הוא רץ אליו. היום יש אנשים, טוב, מה אני אעשה? אני לא מושלם. נצח אותו, בסדר, ממשיך בחייו. מדליק סיגריה אחרי דקה, כאילו לא קרה כלום. אבל אותו רבי עוד היה לו יראת שמיים, מהר הוא רץ אליו לחפש אותו, בא אליו, אומר לו, מה אתה עושה פה? התלמיד, איך אתה הגעת לפה? אומר, אני שמעתי דברים ששברו את ליבי. רגזה בטני. בא אליו, אומר לו, זה נכון שהמצב שלך זה בגלל שאני העלפתי אותך? הוא אומר לו, כן, בדיוק, זה הסיבה. עכשיו הוא יודע, כתוב, המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא, זה לא צחוק. המלבין פני חברו ברבים כאילו שופך דמים, גם זה לא צחוק. אז עכשיו הרבי חייב לפייס אותו. איך עכשיו תפייס אותו? הוא כמה שנים שוכב בדיכאון. הוא אמר לו, אני באתי לבקש את מחילתך. הוא אומר לו, מה אתה חושב? אתה תגיד לי כמה מילים מחילה ואני אגיד לך מחול, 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 ואתה תלך ושמח וטוב לב ואני, החיים שלי נהרסו? אומר לו, לא, אני מבין שזה יותר מורכב, אבל תגיד לי מה עליי לעשות כדי לפייס אותך. אמר לו, יש רק דרך אחת לתקן את הנזק. מה אומר לו? אתה חייב להביא את כל הכיתה לישיבה, לאותו חדר ששם שפכת את דמי, ותבקש ממני מחילה ליד כולם, ותספר איזה טיפש היית, ומה עשית בתור רב, ואחרי זה אני אמחל לך בלב שלם. כל עוד לא תעשה את זה, אף פעם אני לא אמחל לך. הוא מסכן, וואו, איך עכשיו אני אעשה כזה דבר? איפה אני אמצא את כל התלמידים? איפה הם גרים? מי? מהר, מהר הבן אדם עשה רשימה של כל החברים, כל התלמידים, התחיל לברר, לשאול, מטלפן לזה, איפה הוא? לאט לאט ארגן את כולם, עשה חשבון, יעלה לו 17,000 דולר להביא את כולם ליום אחד לישיבה. חלק גרים באמריקה, חלק בחוץ לארץ במקומות אחרים, צריך לשלם כרטיסים, לשלם להם על יום עבודה, נסיעות, להביא אותם לארץ. עשה חשבון, 17,000 דולר עלות. הוא בא לרב אלישיב זצל, אומר לו, כבוד הרב, זה מה שהוא מבקש, האם מוטל עליי מהתורה כזה דבר כדי לפייס אותו? אמר לו הרב אלישיב, מה השאלה בכלל? מה בכלל? מה היה לך ואמינה שלו? איזו מחשבה שאתה פטור? כל מחיר שבעולם, עד שלא תפייס אותו, אין לך, אתה גמור, זהו זה. וזה רק מקרה אחד, מה יהיה איתנו? איי, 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 מה יהיה איתנו? בן אדם יכול להעליב כל יום במקרה כזה. שאנשים מעליבים בפומבי אנשים. יורד, מה איתך אתה? בום, מתקיף אותו. השם ירחם. פחד פחדים. אז הוא אומר לך, רק אחרי שאתה תשוב, אז השם ירחם עליך ויאסוף אותך ויחזיר אותך לארץ, ואז יהיה קיבוץ גלויות וריחמך וישיבך מכל העמים וכו'. שומעים?
מלכתחילה תדע שכל הסיבה שפיזרתי אותך בכל העמים זה העבירות. ועכשיו אני מחזיר אותך חזרה לארץ הקודש. שומעים? מה זה אתם ניצבים היום בגימטריה 694? בגימטריה לעמוד לסליחות. אתם ניצבים היום, כולם עומדים עכשיו לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא. תראו לכם דבר אחד, כמו שאמרתי לכם, משה מדבר עם עם ישראל ביום פטירתו, לפני שכתב את הספרי תורה. קודם כל הוא כתב ספר תורה אחד רק לשבט לוי. באו שאר השבטים, אמרו מה איתנו? ישב וכתב עוד ספר לכל שבט, ואחד שם בארון 13 ספרי תורה. תשמעו טוב, שני תמונות, משל לשני תמונות, האחת עשויה זהב והשנייה עשויה משעבה. דומות מאוד היו שתי התמונות. אי אפשר להבחין איזה מזהב ואיזה משעבה. צבוע בצבע של זהב. אם מציתים אותם באש, תמונת השעבה נמסה ועבדה מיד, אך תמונת הזהב נשארה וקיימת. כך משה אומר לעם ישראל בשם השם, מפי הגבורה, זה הקדוש ברוך הוא. אתם ניצבים כולכם היום לפני השם, אף על פי שאתם עומדים לפני השם שהוא אש אוכלה, הקדוש ברוך הוא זה אש, אתם ניצבים וקיימים אף על פי כן, אבל אומות העולם לא יכולים להתייצב בפני השם. זה ההבדל בין יהודים לבין שעבה. היום לאחר שכבר מתו, הערב רב, נשארו ישראל עצמם ללא ערבוב. לצערנו הזוהר אומר שהערב רב אמנם נפטרו, אבל הבנים שלהם נשארו והם יענו אותנו עד יום ביאת משיח. אז הם באמת יקלו מן העולם, אבל עד אז השם ירחם. רואים מה הולך בארץ היום, כמה יהודים שונאים דת, כמה שונאי השם, כמה שלצערנו הרב. מי עמד שם ואתם ניצבים? מצד אחד היו עוד זקנים שיצאו ממצרים, מצד שני הבנים, מצד שני אלה שרק נולדו במדבר, שכבר נכדים, דור שלישי כבר, זה 40 שנה. כולם כאן עומדים. הקדוש ברוך הוא קוראת עמנו ברית, איתנו את אשר ישנו פה עמנו היום, ואת אשר אינו איתנו. איך? איך אפשר לעשות ברית עם מישהו שעוד לא נולד? מילא, אני הייתי חי ועשיתי איתך הסכם, לחצנו יד, בסדר. הבן שלי שעוד לא נולד, אתה יכול לחייב אותו על הברית? אלא מה התשובה? התשובה היא... כל מי שעמד בהר סיני זה כל הנשמות של כל היהודים בעולם. כולם. מבלי יוצא מן הכלל. זה שנולדים היום אנשים חדשים, זה לא אנשים חדשים, זה אותם נשמות שהיו בהר סיני. רק הם ממשיכים להתגלגל, כי עד היום עוד לא עשו את התיקון. רק השבח הוא ממשיך לקחת נשמות או חלקי נשמות ולהכניס אותם בגופות חדשים. כל הנשמות שחיות בדור, כולם עמדו ונשבעו בהר סיני. זה הכוונה, את אשר פה איתנו ומי שיוולד בעתיד. זה אותם אתם. שלא תבואו אליי בעתיד עוד 100 שנה, 200, 300 שנה, ותגידו, אני פטור מהברית. אני לא הייתי בהר סיני, לא קראתי עם השם ברית. התורה הזאת היא לכל הדורות, הברית הזאת היא לכל הדורות, ואי אפשר להפר אותה. זה הפשט. ואז ממשיך משה ואומר, והיה כי יבוא עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה אשר נתתי לפניך. שמעו טוב, בזה נסיים, כי הזמן אזל, אף פעם לא מספיקים אפילו רבע ממה שרוצים להגיד, אבל גם זה משהו. למען הקים אותך היום לא לעם, הקדוש ברוך הוא עושה אתכם ברית, הופך אתכם באופן רשמי לעם. הוא יהיה לך לאלוקים כאשר דיבר לך, כאשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב, שהוא לא יחליף אתכם באף אומה אחרת. ולא איתכם לבדכם אנוכי קוראת את הברית ואת העלה הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו היום עומד לפני השם אלוקנו, ואת אשר איננו פה עמנו היום, הדורות הבאים. ואז
משה אומר להם, ראיתם את מה שקרה לאומות עובדי עבודה זרה. אם יש כאן מישהו שחושב להמשיך עם השטויות וחושב שלום יהיה לי, לא מדובר עליי העונשים האלה, שלא יעיז, אזהרות חמורות. תדעו לכם, כל העבירות שאדם יעשה, בין בשוגג, בין במזיד, כולם תענשו עליהם. ככה משה דיבר איתם. אחר כך הוא ממשיך ואומר ככה, תשמעו טוב. ואמרו, על אשר עזבו את ברית השם אלוקי אבותם, אשר קראת עמם בהוציא אותם מארץ מצרים. וילכו ויעבדו אלוהים אחרים וישתחוו להם, אלוהים אשר לא ידעום ולא חלק להם. ואיחר אף השם בארץ ההיא להביא עליה את כל הכללה הכתובה בספר הזה. וית שם השם מעל אדמתם, זרק אותנו מארץ, באף ובחמה ובקצף גדול, וישליכם אל ארץ אחרת. הנסתרות לאדוני אלוהינו והנגלות לנו ולבננו עד עולם, לעשות את כל דברי התורה הזאת. אחר כך ממשיך, שימו לב, והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה, אם אתה תשמור מצוות, והכללה אשר נתתי לפניך, והשבותי לבביך, בכל הגויים אשר הדיחך השם אלוקיך שמה, בכל העמים שפיזרתי אותך, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, ככל אשר אנוכי מצווך היום, אתה ובניך בכל לבבך ובכל נפשך. ורק אז, ושב השם אלוקיך את שבותיך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים אשר הפיצך השם אלוקיך שמה. אם יהיה נידחך, אפילו תהיה יהודי אחד נידח בודד בסוף העולם, בקצה השמיים, בקצה של העולם, משם יקבצך השם אלוקיך ומשם יקחך. אפילו אנשים שלא יודעים שהם יהודים, הם אנוסים, גם אותם השם יקבץ. והביאך השם אל הארץ הטובה אשר ירשו אבותיך, וירשתה, ירשת אותה, והטיבך והרבך מאבותיך. ומה יקרה אז? ומל השם אלוקיך את לבבך, את העורלה של הלב, אחת לתמיד אני אוריד לכם. הכוונה, הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא לוקח את השטן שהוא הממונה על היצר הרע ושוחט אותו לעתיד לבוא לעיני כל הצדיקים. אין יותר יצר הרע, אין תאוות אוכל, תאוות נשים, תאוות ממון, תאוות כאווה וקנאה וכבוד, ואין גזענות יותר. כל הרע שבעולם מתנקה, כל הרשעים נעלמו, נשארו רק צדיקים יהודים וצדיקים גויים. היצר הרע נשחט, גם הצדיקים יש להם מידות ותאוות, רק הם יתגברו על זה, מהיום כבר לא יהיה להם תאוות יותר. אין יותר תאוות ממון, לגנוב, לעשות, לקנות, אין כזה דבר. השם ימול את אורלת הלב, עד עכשיו מלים את אורלת הגוף, אבל השם ימול את אורלת הלב, את לבבך ואת לבב זריך, לאהבה את השם אלוקיך, אז האהבה להשם תהיה במדרגות אחרות לגמרי. מה שעוד לא זכינו להרגיש, לצערנו הרב, בגלל אורלת הלב, בכל נפשך למען חייך. כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, מה שאני מצווה אותך היום, לא נפלטי ממך, זה לא משהו נעלם כל כך קשה, לא רחוקה היא, לא בשמיים היא. לאמור, מי יעלה לנו השמיים ויקחנה לנו וישמיענו, מי יביא לנו עכשיו את זה מהשמיים? ולא מעבר לימי, זה לא מהצד השני של העולם. לאמור, מי יעבור לנו את עבר הים ויקחנה לנו וישמיענו אותה ונעשנה. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. מה פירוש בפיך ובלבבך לעשותו? בפיך תפילה, תורה, כל העבירות שאדם עשה בפה, אפשר לתקן על ידי הפה. תפילה, מדברים, קוראים תהילים, לומדים תורה, שומרים על הפה ועל האוזניים, זה בפיך. מצוות שתלויות בפה. בלבבך, מצוות שתלויות בלב. הלב זה מרכז החמדנות והתאוות.
יש מצוות שמתחילות בלב, לאהוב את השם, אמונה בהשם, ביטחון בהשם, יושר בלב, רחמנות בלב, זה דברים שהם, זה דברים טובים שיוצאים מהלב, לא רק רע יוצא מהלב. מצד אחד יוצא כעס וקנאה ותאווה וכבוד וכל מיני תאוות אחרות, נכון? מצד שני, יש גם יצר הטוב. אז בלבבך, מצוות שתלויות בלב. לעשותו, מצוות שתלויות בעשייה, תפילין, תלית, ברית מילה, מצוות של לולב, סוכה, כל הדברים האלה, מצוות שביד, עם הגוף. סגר לך את שלושת הקטגוריות, מצוות שבפה ובאוזניים, וכולי, מצוות של בלב, ומצוות שבעל ידי עשייה בגוף. ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. שני דרכים לפניך, חביבי. דרך הטוב, דרך הרע. אשר אנוכי מצווך היום לאהבה את השם אלוקיך, ללכת בדרכה ולשמור מצוותיו וחוקותיו ומשפטיו. וחיית ורבית, תתרבה, וברכך השם אלוקיך בארץ אשר אתה בא שמה לרשתה. ואם יפנה לבבך ולא תשמע, תפסיק לשמור מצוות, כמו 80% מהעם לצערי הרב. זה המצב היום בארץ. עם כל התשובה, עם כל ההתעוררות, היחס עדיין 80-20. תשאלו איך זה יכול להיות? כבר חזרו מיליון איש בעולם בתשובה. איך היחס נשאר אותו דבר? התשובה היא, בכל משפחה חרדית יש כמעט לפחות אחד או שניים או ארבעה שנים חילונים. בגלל שיטת הלימוד הלקויה, בגלל מעשים כמו שסיפרתי לכם על מה שקורה בישיבות ובמדרשיות ובסמינרים, בגלל כל מיני מחנכים חרדים שנותנים דוגמאות רעות, בגלל שהתאוות רבו עד אינסוף, בגלל האינטרנט, בגלל הפייסבוק, בגלל היוטיוב, בגלל הסמארטפונס, לא חסר דברים שמפילים חרדים בפח. ממילא אנחנו מצד אחד מרוצים, מחזירים המון בתשובה, מצד שני הרבה חרדים הולכים ונהיים חילונים וחלקם גם שונאי דת. אז הסטטוס קוו נשאר, 80-20, 20 שנה אותו דבר. אם לא היה ככה, מספר החרדים בכנסת כבר צריך להיות מעל 50%. צד אחד הביאו לך קרוב למיליון גויים מרוסיה, 800 אלף מתוכם לא יהודים, שהם מודים בזה ולא מסתירים. אחד סיפר לי, איזה בחור אחד צדיק, שהוא בצבא עכשיו, כל החיילים בחדר שלו רוסים גויים, כולם. שומעים? עכשיו הוא ניסה לארגן, אמא שלו כתבה לי אימייל, הוא ניסה לארגן סליחות בבסיס. כל החיילים שם היו גויים. לא יכול לארגן מניין של יהודים. לא יאומן כי סופר. ככה אמא שלו כתבה. לא יאומן כי סופר. תראה, היא כותבת להתפלל עליו, תראה כמה הוא מתאמץ. נפגשתי איתו עכשיו שהייתי בארץ בירושלים. הוא בא לשם. דיברתי איתו 10 דקות לפני השיעור. התחזק. ניסה לארגן מניין של סליחות. כל אחד אומר לו, חלק מהרוסים שהיה בטוח שהם יהודים בכלל. אני בכלל לא יהודי. מצטער, אני לא יהודי. אני לא יהודי. אני לא יהודי. כולם גויים כמעט. ככה אמא שלו כתבה. מארגנה לישראל, הצבא של... תשמע, צבא ההגנה לישראל יכול להיות גם על ידי גויים. כל עוד הגויים עושים את ההגנה, בסדר. הם לא בוגנים בעם וזה, אז בסדר, אני אומר, אבל תדע לך מה המצב בעם היום. שהרבה שחושבים עליהם שהם יהודים, בכלל לא יהודים. וחלקם לצערי הרב, לא כולם, אבל חלקם אפילו מזרע עמלק. כי אנחנו לא יודעים בדיוק מי עמלק ומי לא. גרמנים, הרוסים, לא יודעים בדיוק מי זה עמלק, צרפתים אולי. זה אחד מהם, צאצאי עשיו. ונידחתה, שומעים? הגדתי לכם היום, אני אומר לכם היום, כי אבות תובדון, שומעים? העידותי בכם את השמיים ואת הארץ. למה שמיים וארץ? אני שם אותם עדים. כי הם אף פעם לא יחרבו. זה העולם, הבסיס של העולם, שמיים וארץ. אנשים באים, אנשים מתים, הולכים. אי אפשר לשים עדים לנצח. היחידים שיכולים להעיד על מה שהיה פה היום זה שמיים וארץ. החיים והמוות, זה אחד המשפטים הכי
חשובים בכל התורה, אף על פי שכל המשפטים כולם חשובים, זה כל אות מהקדוש ברוך הוא, אבל זה אחד המשפטים שמי שקורא אותם ונשאר אדיש, זה סימן שיש לו לב לא של אבן, לב של ברזל. החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והכללה, ובחרת בחיים. אפשר לבחור גם במוות, בסוף מגיעים למוות רוחני נצחי. למען תחיה אתה וזרעך. מה זה למען תחיה? וזה שלא בוחר בחיים הוא חילוני, הוא לא חי? גם גוי לא חי, כלבים לא חיים. מה זה למען תחיה? זה מה שאני כבר שנים צועק ואנשים לא מבינים. אין מקום בכל התנ"ך שמדובר שם על חיים, שמדובר על חיים זמניים בעולם הזה. חס וחלילה לחשוב כזה דבר. העולם הזה זה כערף עין, זה שנייה, זה מצמוץ ונגמר. הקדוש ברוך הוא נצחי, נצח נצחים. מה זה עולם של 70-80 שנה, דור? כלום. שנייה, כערף עין, מצמצת, נגמר. ככה כתוב. ועוד שאדם נולד, הוא מתחיל למות. איך שהוא נולד, הבטריה שלו היא על 100%. אחרי כמה ימים ירד ל-99, 98, 90, תלוי כמה שנים יש לו. אם יש לו 100 שנות חיים, כל שנה יורד לו אחוז מהבטריה. אם יש לו 50 שנות חיים, כל שנה יורד לו 2% מהבטריה. מובן? איך שנולדת אתה מתחיל למות, אין בעולם הזה חיים. כולם בתהליך של מוות. יש כאלה, פתאום הבטריה מתרוקנת. היה על 50% נשאר. קרה לי כמה פעמים בטלפון. יראה 50%, פתאום הבטריה החליטה להתקלקל. אחרי 2 דקות ירד לאפס. קרה לכם כזה דבר או לא? זה אדם שקיבל עונש מוות משמיים, לא עלינו. או שקיבל קרת, קורטים אותו בדמי ימיו, צעיר. העושה עושר שלו ביושר, בחצי ימיו יעזבנו. או שאתה תעזוב את הכסף ותיפטר מן העולם, או שהכסף יעזוב אותך במקרה הטוב. בחצי ימיך. העושה עושר שלו ביושר, בחצי ימיו יעזבנו. יעזוב אותו הכוונה. מי יעזוב את מי? זה השם מחליט. או שאתה תעזוב את הכסף, או שהכסף יעזוב אותך. כן? החיים והמוות נתתי לפניך הברכה והכללה, ובחרת בחיים למען תחיה. תבחר בחיי הנצח כדי שתחיה חיי נצח, אתה וזרעך, לאהבה את השם אלוקיך, לשמוע בקולו ולדבקה בו, לדבק בהשם, כי הוא חייך ואורך ימיך, לעולם שכולו ארוך, הגמרא אומרת. שומעים? אני אשאל אתכם שאלה, מה זה לדופקה בו? לדבק בהשם. איך אפשר לדבק בהשם? אומרת התורה, אמר רב שמעון העמסוני. שמעון העמסוני. היה אחד כזה, תנא, אמר, כל מקום בתורה שכתוב את, זה בא לרבות עוד מישהו. כבד את אביך ואת אמך. יכול להיות כתוב, כבד את הוריך. לא צריך לכתוב, כבד את אביך ואת. בשביל מה צריך פעמיים? כבד את אביך ואמך. כבד את הוריך. מה צריך כבד? הרי אין מילה מיותרת בתורה. אלא לרבות את אחיך הבכור. אתה הולך לתורה שבעל פה, מה העת הזאת באה לרבות, לכלול, היא כוללת בתוכה את אחיך הבכור. אבא בטיול זה, אח הבכור הוא הבוס. על פיו יישק דבר. יש הרבה דברים בתורה, את, הגמרא דנה בכל העתים האלה, רב שמעון העמסוני לימד את תלמידיו, כל עת בתורה, את מי הוא כולל בתוכו. אף על פי שזה לא כתוב במפורש בפסוק. שהגיע לפסוק הזה, את השם אלוקיך תירא, אמר, שאל אותו אחד התלמידים, רבנו, חוץ מלפחד מהשם, את מי עוד זה בא לרבות? ממי עוד צריכים לפחד? הרי כל הזמן למדנו שרק מהשם צריכים לפחד. עכשיו כתוב את השם אלוקיך תירא, אז סימן שגם זה כולל עוד מישהו, חס וחלילה. אמר להם, אתה צודק, לא היה לו תשובה. אמר לו, אני חוזר בי מכל מה שלימדתי אתכם בנושא הזה. שומעים?
כמו שלמדנו וקיבלנו שכר, גם על זה שפרשנו ועודנו שיש לנו טעות, גם על זה נקבל שכר. מודה ועוזב ירוחם, מקבל על זה שכר. עד שבא רבי עקיבא ואמר, את השם אלוקיך תירא לרבות את התלמידי חכמים. צריך לפחד מהשם וצריך לפחד מהחפץ חיים, שהוא היה גדול הדור. צריך לפחד מהרב אלישיב שהיה גדול הדור. היום הגדול הדור זה הרב שטיינמן, שהוא אומר מילה צריכים לראות. זה מה שהשם כתב. את השם אלוקיך תירא לרבות. איך זה לדופקה בו? הרי השם אש אוכלה. מי שנדבק בתלמידי חכמים, מאכילם, הוא משקם, הוא ממלא את כיסם ממון, ממלא להם את הכיסים בכסף. כבוד הרב, מה אתה צריך לחג? מה המשפחה? שמעתי שאין לך כסף לשים את הילד בישיבה, אתה כל היום עסוק עם הקהילה בבית הכנסת. תגיד כמה, אני משלם. באת לסופרמרקט, אתה שואל אותו, תגיד כמה החוב של הרב פה? וואו, כבר חייב 2,000 שח. הנה, אל תגידו לו שזה אני. שולם. ברגע שאתה מפתח חיים של כבוד לתלמידי חכמים, ועל מה אתה מכבד אותם? על העיניים היפות שלהם או על הזקן היפה שלהם? על מה אתה מכבד אותם? על זה שהם למדו תורה כל החיים, יודעים תורה. בעצם אתה לא מכבד אותם, אתה מכבד את התורה שבתוכם. שומעים? שהייתה באה אישה בהיריון, החזון איש היה עומד. אומרים לו, מה אתה עומד בשביל אישה בהיריון? אומר, יש לה בבטן תינוק שעכשיו המלאך לימד אותו את כל התורה. תלמיד חכם נכנס לחדר. זה שהוא מכוסה באור, עדיין יש פה בחדר תלמיד חכם. שומעים? ברגע שהוא יוולד, המלאך משכיח אותו, מחזיר אותו לאפס. אבל כרגע בתוך הבטן היא כבר חודש שמינית, שהיא יש לה כבר בטן, שביעי, אז הוא כבר יודע 3/4 תורה. היה קם. אותו דבר היה קם של אוטיסטים. שזה נשמות של צדיקים גדולים שבאו לעשות תיקון קטן וללכת לגן עדן לתמיד. אבל, טוב, הגדולים ידעו על כל פרט לשים לב. יהיה רצון שאנחנו נזכה בעזרת השם שיתקיים בנו קודם כל אחדות, שנפסיק לשמוע על הגזענות הנוראית הזאת ועל השנאת חינם ועל כל הדברים האלה שקורים, שכל הקנאים שמפסיקים להפריע, לא מפסיקים להפריע אחד לשני ומלכלכים אחד על השני, ואפילו רבנים שמקנים אחד בשני ומלכלכים אחד על השני, ואלה בקשרויות שמוציאים דיבה אחד על השני, וסופרי סתם שמוציאים דיבה אחד על השני, וכל מיני דברים, ואנשים שהורסים אחד לשני שידוחים ומקנים וצרי עין, וכל מיני עשירים שמתחרים זה בזה סתם והורסים אחד לשני את החיים, על כל הזוגות שמתגרשים ושוחטים אחד את השני בבתי משפט חילוניים, עד שלא ירד דם הם לא נרגעים, בלי רחמים, ועל הילדים המסכנים שסובלים, ועוד סוף, אין סוף בעיות שיש. יהי רצון שנזכה בעזרת השם שהדברים האלה ייעלמו מן העולם, שהאדם יהיה ענב, שפל ברך, שפח קומה, ירש שמיים, ידבר רק שצריך לדבר, וידבר לעניין, ולא יעשה שום רע. אנשים יתגברו על התאוות שלהם, אנשים יפסיקו להיות קמצנים, ויתחילו להיות ערבים זה לזה, כמו שכל יהודי חייב. מספיק עם הקמצנות, מספיק עם הקפיצת יד. כל יהודי חייב לעזור, להפיץ תשובה, קירוב, דיסקים. במילא צריכים לתת מעשרות. אז למי ייתנו את המעשרות? למי? חייבים לתת, לממן את הדיסקים. חילקנו עכשיו השבוע, השבוע הזה חילקנו 100,000 דיסקים בארץ. 90,000 אתמול כבר חולקו, היום 10,000 האחרונים מחולקים. 100,000 דיסקים שבאו כולם מיהודים בארץ שכולם עניים. אף עשיר לא נתן כסף. רק יהודים פשוטים, עניים, אנשי עמל שעובדים ומרוויחים כך וכך אלפי שקלים בחודש. רובם צעירים, אנשים בני 20, 19, 22, 25. מהם בא הכסף. למרות שהעשירים שאני מכיר באופן אישי, מיליארדרים, מולטי מיליארדרים, אחד מהם יכל לתת צ'ק ל-50 שנה דיסקים, ולא היה מרגיש שזה ירד לו מהחשבון בכלל. אלה לצערי לא נותנים כלום, כמעט כלום, כמעט כלום. אני אומר כמעט, כי במקרים נדירים הם נותנים קצת. זה המציאות. האנשים הפשוטים שקשי יום שעובדים ומרוויחים את הכסף בזיעה, עוד הם אכפת להם לרובם.
או לחלקם. ואני קורא לכל אותם עשירים ששומעים אותי בארץ ובעולם, מה זה משנה איפה, זה בושה וחרפה לנו שגויים תורמים. יש לי ארבעה ערבים תורמים לי כסף כל חודש, ארבעה ערבים, והם כותבים כל פעם, יא אחי תחזיר כמה שיותר יהודים בתשובה. כן, ערבים. ואני מקווה שאללה יהיה לו רחמים עליי שעזרתי לבנים שלו לחזור בתשובה. ערבים, ערבים ממדינות שונות. מה אתם מתפלאים? יש לי 700 צופים ברשות הפלסטינאית, אני מסתכל על המפה בממוצע, מי יודע מי זה שם, איזה מחבלים, אולי זה בכלל יהודיות שנשואות לערבים שם, אפשר לדעת. מציאות, מתוך כל כך הרבה צופים רק 4 ערבים. אבל ערבים, ערבים רובם הם שונאי ישראל, רובם. עשו סקר לפני כמה חודשים, האום, מעל 90% שנאה ליהודים בכל ארצות ערב, יותר מכל מדינה אחרת. ובכל זאת מצאו אותם הערבים, הבינו שלתמוך בדיסקים משתלם להם, יופי של עסקה. ונוצרים הרבה יותר. אז הם ייתנו כסף שיהודים יחזרו בתשובה, ויהודים עצמם לא אכפת להם מהבני דודים שלהם, מהאחים שלהם. איך זה ייתכן כזה דבר? אני שואל אתכם, ייתכן כזה דבר? איי, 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 מה אני אגיד לכם? הלוואי שהעולם היה מושלם, או חצי מושלם, או רבע מושלם, או אחוז מושלם. אנשים הורסים את העולם, השם נתן עולם מושלם, אבל אנשים הורסים את העולם. אנשים הורסים, אם בן אדם יושב איתך ויש לו ביליון דולר, מיליארד דולר, אתה אומר לו יש כל כך הרבה יהודים עבודים, צריך להציל אותם, וזה יעלה נגיד מיליון דולר בשנה, שהוא מרוויח את זה ביום, והוא לא מוכן לתת, אז מה עוד נשאר בעולם הזה? אני שואל אתכם. הוא יבזבז על יחטות, על שטויות, על מטוס פרטי, אני יודע. לאחסן את המטוס בשדה תעופה עולה עשרות אלפי דולרים, רק להכנות אותו שם, עם כל מיני סידורי ביטחון, ולשים לו דלק וזה. וכמה פעמים הוא ייסע במטוס הזה? כמה? פעמיים בחודש? סתם הצגה, הכל בלוף. הכל בלוף. יש כאלה גם מתחלקים ביניהם. קונים מטוס פרטי, כל אחד משלם חלק, והם לא אומרים שיש לו שישה שותפים. ומחלקים, מיום זה ועד יום זה זה שלי המטוס, מיום זה זה שלך, מיום זה, מתחלקים בהוצאות, זה כמו חברה. ואז הם עושים רושם, כי הרי הכל מלכתחילה נועד בשביל רושם. הבנתם? הם מרשביצים, יש לנו מטוס פרטי. זה לא רק שלהם, זה שייך לשישה אנשים. אבל הכל רושם. אבל עכשיו הכרתי אחד שיש לו 3 מטוסים פרטיים רק שלו. 3. שהוא בוחר באיזה מהם הוא רוצה לטוס, לפי המצב רוח. חשבתי בלב, אם היה מוכר מטוס אחד, היינו מחזירים מיליון יהודים בתשובה בכסף הזה. אז היה לו רק 2 עומדים בשדה תעופה. מסכן, היה מסתדר. נכון? נכון או לא? ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.